פעם ביער הלכתי בקולם של ציפורים, שמעתי בקולם של ציפורים וזמרים מזמורים. שלום. בתחילת הפרשה שלנו משה מצווה את בני ישראל, ששת ימים תעשה מלאכה וביום השביעי יהיה לכם קודש. העניין הזה של הקדמת השבת לפני מלאכת המשכן, שהרי לאחר פסוקים ספורים על השבת, פסוקים רבים ידברו על המשכן. נדגיש שוב רש"י שהקדמה הזאת באה לומר לנו שמלאכת המשכן, בניין המשכן, דבר זה איננו דוחה את קדושת השבת. דהיינו, במילים אחרות, קדושת הזמן כאן מנצחת את קדושת המקום. קדושת הזמן גדולה יותר מאשר קדושת המקום. וכך גם נאמר במדרשי ההלכה הקלאסיים, שהסמיכות הזאת מלמדת את העניין הזה. אולם אצל הרבה מאיתנו יש עוד קשר, הדוק יותר אולי, וזה הקשר שבא לידי ביטוי בתחילת מסכת בבא קמא, שלא רק שקדושת השבת היא גדולה מקדושת המשכן, אבל יש כאן קשר אחר גם כן, והוא שההגדרה מהי מלאכה היא מתוך המשכן. מה שנעשה במשכן, העבודות שנעשו במשכן, הן העבודות, הן המלאכות אסורות ביום השבת. אולם, יש לשים לב שדבר זה אולי לא לגמרי מוסכם. מהבעלי התוספות במסכת שבת, אומרים שיש דעה האומרת שלא לומדים את המלאכות מן המשכן. ויש לי רושם שאפילו מהדעה הרווחת היא שכן לומדים על המשכן, יש לשים לב לעמדה הזאת שזה לא נלמד משם. שהרי בפרשה הזאת נאמר, ששת ימים תעשה מלאכה, וביום השביעי יהיה לכם קודש. משמע שמתוך החיים, מתוך העשייה היומיומית, באה התורה ואומרת, זה אל תעשה ביום השביעי. וכך גם הרשימה עצמה של מלאכות השבת במשנה, החורש והזורע והקוצר והאופה והתופר וכן הלאה, אלו המלאכות הטבעיות הרגילות של האדם במהלך השבוע. על זה מתלבשת קדושת הזמן, על אדם הרגיל במרחב. יש ערך רב לומר, נדמה לי, או להדגיש את הנקודה הזאת, שלאו דווקא נלך במין הליכה טיפה עקומה במחילה דרך המשכן כדי להגיע לקדושת הזמן של האדם. קדושת הזמן של האדם מדי שבוע היא מתלבשת על העשייה היומיומית שלו, מה שעשית בששת הימים אל תעשה ביום השבת. וזה מה שמגדיר את האיסור עצמו בלי להיכנס אל תוך המשכן כדי להבין מהו הדבר האסור. וכך באמת נדמה לי שאפשר לראות בפשוטי הכתובים כאן, וחשוב להדגיש שייתכן, בכל אופן על פי התוספות, שיש דעה כזאת, ולנו אולי הדבר הזה טיפה מרחיב את הדעת. שבת שלום.